קח. יאללה עוד, קיבל אכילה ביד. אחי, בא לי את היום. לא אספר שם תייסים, שאלנו פה יוצאים רק מוסר. תעבוד יותר נמוך, עוז עם המקל. גנץ'? גנץ', גנץ'. לך אליו עם גנץ', אני עם המצלמה. לא קטן, הוא גדול. יש לו... לא, לא, הוא לא. או, די. נו. מהראש. מפה הוא לא יכול להשתחרר. נכנסת כבר לסירה? לא יכול להשתחרר. גנץ' הזה שהוא נתפס, זהו. חי יפה, אחי. אכילה ביד. אכילה ביד, ילדין. יופ, יופ, יופ!